שוב אנחנו איתכם בתוכניתנו שוברים כלים, דוקטור מינה צמח. רוני, שלום. שלום מינה. והיום אנחנו נעסוק בנושא שבעצם מעניין את כל אזרחי מדינת ישראל, וזה השפעתה של המחאה הציבורית על מקבלי ההחלטות. מעניין תיאורטית כנראה. מעניין תיאורטית, כנראה לפי הסקרים, תכף אנחנו נראה את זה בסקרים. לפי המציאות גם. אבל על רקע מה שקרה במצרים, ועל רקע מה שקורה באיראן, ועל רקע מה שאנחנו מקווים שיקרה עוד באיראן יותר, ועל רקע מה שקורה בתימן ובבחריין, אנחנו רואים שבכל זאת יש התעוררות ציבורית משמעותית, שגם משנה סדרי עולם. מצרים זה לא דבר פשוט, שמובארק עזב, והיום המועצה הצבאית מנהלת המדינה. וכדי לקיים את הדיון בנושא הזה, הזמנו שניים. האחד הוא ותיק יותר, וזה פרופסור לב גרינברג מאוניברסיטת באר שבע, אוניברסיטת בן גוריון בנגב. וההתמחות שלך, אני מבין, היא בסוציולוגיה. סוציולוגיה פוליטית. סוציולוגיה פוליטית, שזה בדיוק בעצם נוגע בנושא שלנו. ויחד איתך נמצא יובל אדמון, שהוא יושב ראש התאחדות הסטודנטים באוניברסיטה העברית בירושלים. וגם אתה לא נמצא פה במקרה, יובל, אתה נמצא פה כדי שתוכל להסביר לנו אולי יותר מאוחר איפה הסטודנטים שלנו, איך אנחנו רואים את הסטודנטים, אפילו באיראן רואים סטודנטים, ורק אצלנו שקט, אין שום מחאות ושום פעילות. תוכל לעשות השוואות לזמנך? כן, אצלי אנחנו סגרנו כבישים, לא סתם. גם רוני היה יושב. אבל רק על שכר לימוד זה היה, על דברים אחרים לא הצלחנו. אז זה גם הם עושים, בתל אביב לפחות. כדי להיכנס לנושא, אנחנו נציג בהתחלה כמה סקרים שיכניסו אתכם קצת לתחושה הציבורית בנושא הזה, מה חושב הציבור, מה הוא מרגיש, בשאלות שעשתה מינה צמח בסקר שלה, של מכון דחף. ואנחנו שאלנו, האם לדעתך מחאה חברתית כפי שהייתה במצרים וגם בתוניס, יכולה לקרות גם בישראל? בעצם מה שאמרתי בפתיח. אנחנו רואים ש-66% חושבים שלא יכולה להיות בישראל. ורק 31% חושבים שכן. זאת אומרת, זה לא כל כך רק, רוני, 31% שחושבים שמחאה כזאת, כמו שהייתה במצרים, זה די הרבה. כן, אבל אנחנו לא שאלנו אותם אם הם יצאו לרחוב, שאלנו רק אם הם חושבים שיכולה להיות מחאה. שאלנו, תכף נראה את התוצאות. אז גם כן 66% מינה אמרו שלא, שזה הרבה. הם יהיו מוכנים לעשות לייק בפייסבוק. כן, זה לייק בפייסבוק, אולי הסכימו, כן. אנחנו גם שאלנו, האם קרה שהצטרפת לקבוצת מחאה באחת מהרשתות החברתיות, פייסבוק או טוויטר, מה שאתה כרגע ציינת, ואנחנו רואים ש-14% בלבד אומרים שכן, ו-86% מינה אומרים שלא. טוב, חלק די, בהחלט, חלק די גדול בכלל לא מחוברים לרשת חברתית, הרי זה כלל הציבור. אני לא בטוח שאם היית עושה אותו דבר במצרים היה יותר מ-14%. עד כדי כך? כן. טוב. לא צריך יותר מזה. במצרים 14% זה למלא את הכיכר בקלות. זה מיליונים. כן, עכשיו שאלה שלישית שגם כן אני רוצה שתראו אותה לפני שנתחיל את הדיון כאן. האם לדעתך למחאה בנושאים לאומיים שמנהלות הרשתות החברתיות באינטרנט, בלי יציאה לרחוב, יכולה להיות השפעה? זאת אומרת, רק האינטרנט בעצמו. אנחנו רואים ש-49% חושבים שיכולה להיות השפעה, ו-45% חושבים שלא יכולה להיות השפעה, זה די מוזר. כן, אבל המעניין הוא שלמרות זה, שאחוזים גבוהים חושבים שיכולות להשפעה, לא משתמשים באמצעים האלה. ובאמת אני רוצה לשאול אותך, פרופסור גרינברג, איפה נעלמה המחאה, או הייתי אומר, זכות ההפגנה בישראל? הזכות קיימת, אבל ההפגנה לא קיימת. אני זוכר עדיין הפגנות ענקיות בכיכר רבין בתל אביב, לפני שהייתה עוד כיכר רבין, כשהייתה כיכר מלכי ישראל, כשרבין בעצמו הופיע שם. ומחאות שהיו לפני כן, ומחאות שהיו אחרי כן, והפגנות גדולות עם 400,000, 300,000, 200,000, לא חשוב, היו ויכוחים על המספרים, אבל היו מאות אלפים היו, אני ראיתי אותם במו עיניי, מהמרפסת, מהחלון של לשכת ראש העיר, ראיתי למטה את ההמונים שהיו, איפה זה? תראה, אני חושב שגם לאחרונה היו הפגנות גדולות, אבל הם לא כל כך השיגו, אם אתה חושב למשל על גלעד שליט. הייתה צעדה מאוד מאוד מרשימה לאורך כל הארץ, ולא השיגה שום דבר. אבל גם גלעד שליט, יחסית לנושא שהוא כל כך חשוב לכולם, לכל הציבור, גם ההפגנה הזאת לא הייתה. נכון. היא לא הייתה בפירוש כל כך המונית, אבל גם אם היא הייתה מגדירה מטרה פחות פופולרית מאשר שחרורו של גלעד שליט, כי אני מניח שאם תעשי סקר, עשינו, מי בעד שחרור גלעד שליט, אבל ברגע שתשאלי,
אם מוכנים לשלם את המחיר, אז אחוזים יורדים. בוא נגיד, רוב גדול גם מוכנים לשלם את המחיר. בסקרים שעשינו. בסקרים. מינה לא אומרת את זה סתם. אבל הסיבה שלא אומרים את זה, זה כדי לא ליצור איזשהו מחלוקת פילוג. יש איזושהי בעיה. כדי לא לתת את המחיר. כל ההפגנות שאתה מזכיר היה בקונטקסט של מדיני ביטחוני. מדיני ביטחוני. ושל קבוצה מסוימת שיוצאת, גם המתנחלים יצאו בהפגנות מאוד גדולות נגד הפינוי בגוש קטיף. זאת אומרת, יש הפגנות, זה לא שאין הפגנות. השאלה מה הן משיגות, ואם יש איזושהי יכולת להשיג. ובמובן הזה יש אירועים וירטואליים, אולי לא בפייסבוק, אבל כן בתקשורת, שהספיקו בשביל להשיג הישגים. אני אתן שתי דוגמאות לאחרונה. ההורדת מיסים של הדלק. בסך הכל מה שהיה זה התארגנות של מעמד בינוני, נקרא לזה ככה, של ארגונים חברתיים, והם השיגו בעצם איום. לא בטוח שהם היו מוציאים אנשים המונים לרחובות. גם עניין של הגז, חברות הגז, כל המאבק שהיה מסביב להעלאת המיסוי על חברות הגז. כלומר, יש מאבקים שמשיגים, אבל הם לאו דווקא המונים. זה מתנקז דרך התקשורת, מקבל ביטוי בתקשורת במקום ליציאה לחובות? כן, ואני חושב שהדבר החשוב ביותר זה שאין המונים בתוך הכיכרות, אין עם. בעצם ישראל מחולקת לעממים, ואין מעמד נמוך, אין עניים. באמת אין עניים. יש עניים חרדים, יש עניים ערבים, יש עניים מזרחים, רוסים. אין עניים. אין קבוצה מאורגנת, אתה מתכוון. אין אישי הגדל. אין לנו את היכולת של מה שקרא בנדיקט אנדרסון, לדמיין את הלאום. עכשיו, בלי יכולת לדמיין משהו אחר, אתה לא יכול לגייס אנשים. אבל ההסתדרות כן, פרופסור גרינברג, ההסתדרות כן מסוגלת באמת להפעיל מערכות של השבתה בכל המשק. נכון, ותראה מה שקרה לפנסיה, כשהם עשו השבטה ויצאו לרחובות וכו', הפנסיה הלכה לשחק בבורסה. למרות שזאת הייתה המטרה הכי מפורשת והפגיעה הכי חזקה שהייתה באינטרס של ה... יש איזושהי בעיה ביכולת של המערכת הפוליטית לתת ביטוי לתביעות, ובעצם אם תיקח לדוגמה הכי בולטת לפי דעתי זה המדיניות הכלכלית של ביבי נתניהו. אם תעשי סקרים, אני חושב שרוב הציבור לא מקבל את האידיאולוגיה הניאו-ליברלית שלו. בכל זאת, הוא כבר היה שר אוצר כמה פעמים, וגם פגע בהרבה מאוד קבוצות, ולא מצליחים להתלקט. לא מצליחים. במצרים אנשים חגגו את העובדה שכולם בכיכר. שיש שם דתיים וחילונים ומוסלמים ומעמד בינוני ונמוך. הם חגגו עצם העובדה שהמוסלמים יכולים להתפלל והחילונים מגינים עליהם. תאר לעצמך שאתה מביא לכיכר מלכי ישראל, את עם ישראל. אתה מבין חרדים וחילונים מצפון תל אביב. ומוסלמים מתפללים כולם ביחד. שם יהיה שמח בכיכר. אין חגיגה, אין שמחת העם הזאת. שם יהיה שמח בכיכר. אבל אני רוצה לשאול אותך, יובל. אנחנו, התייחסתי קודם באמת להפגנות שהיו לפני די הרבה שנים, כשאתם עוד, הדור שלכם עוד היה בחיתוליו, כמו שאומרים. למה היום הסטודנטים לא נושאים כמה דגלים, לא רק בנושא שכר לימוד, אלא בנושאים חברתיים, בנושאים כלכליים, בנושאים של מצוקות באמת שמטרידות כל אחד, שאתם יכולים באמת להיות ראש חץ לזה, ובעצם אפשר להוציא סטודנטים בעיקר על שכר הלימוד שלהם, שזה נוגע לכיס ישירות, ופחות על דברים חברתיים, לאומיים, כלליים. קודם כל זה נכון. גם המחאה האחרונה הזאת עם הדלק, בסוף אנשים יצאו לרחוב כי זה פגע להם בכיס. ואני חושב שהסטודנטים כן הוכיחו, גם דיברנו על זה קודם עוד בחוץ, על ב-98 כשיצאו למחאה שהייתה וב-2007 מול דוח שוחד, כן הצליחו בסוף לעמוד ביעדים שהציבו לעצמם. עכשיו, בעניינים שנוגעים לסטודנטים. בדיוק, ואז, נכון, ואז היה בעיקר נושאים של שכר לימוד. עכשיו, השנה הייתה דוגמה קטנה עם הנושא של חוק אברכים, שאתם בטח זוכרים, שעלה ועבר ו... אפשר לבוא, יש מי שיבוא ויגיד, שמע, זה בגלל זה פוגע בכם, כי נתנו למישהו אחר ולא לכם, אבל זו לא הסיבה שכולם יצאו לרחוב. והבאנו תוך ימים 10,000 סטודנטים למרכז ירושלים באוטובוסים מכל הארץ. ההתגייסות הזאת הייתה כי אנשים אמרו, יש פה משהו חברתי שהוא לא נכון. יש פה בעיה שהיא יותר קשה, בעיה של חוסר שוויון בנטל, וזה דבר שאנחנו כן מצליחים, אני חושב, להתגייס אליו. זה נכון ש100,000 איש אתה לא תמצא ברחוב בנושאים כאלה.
גם המאבק הנוכחי... גם 20,000 גם כן אנחנו לא רואים עדיין. נכון, נכון. לפעמים גם לא צריך 20,000. בדיוק הדוגמה הזאת עכשיו עם הדלק, צד אחד הסטודנטים הצטרפו, וההסתדרות וכולם דיברו על כך, על מה יהיה שבוע הבא. תאמינו לי, הפייסבוק שלי היה מלא במחאות שעמדו לקרות, וזה הספיק. ראש הממשלה לקח את הצעד שלו אחורה, כי לפעמים גם יש דרכים אחרות להשפיע. יש לך ניסיון בארגון הפגנות או פעולות מחאה? כן. איך זה הולך? זה לא כל כך חשוב. תסתכלי במצרים, לא היה להם שום ניסיון. לא, אני לא חושבת שזה פשוט, אני רק רוצה לשאול. לא, לא היה להם שום ניסיון, בכל זאת לא צריך ניסיון, לומדים טוב. זה לא מאוד מסובך. לא, אני רוצה לשמוע איך מגיבים הסטודנטים שפונים עליהם. זה לא מאוד מסובך. בטח שמה שרוצים לעשות בסביבה של המוסדות עצמם, באוניברסיטאות, לא זוכר מי דיברתי פעם, שהוא הסביר לי שבצרפת הסטודנטים בפריז יוצאים ומשפיעים ברחובות. רק מחכים שיקרו להם שם. כן. לא, אבל למה? כי הם יושבים על הצומת הראשית שם, אז זה יותר נוח להם. שאתה קצת יותר מרוחק, יותר קשה. אבל בשביל לעורר את הסטודנטים למשהו, זה לא כזה קשה. הדרך העיקרית זה באמת, כמו שאמרו, פייסבוק, ככה שהשמועה תתפשט, באים, עולים מול כיתה ואומרים לסטודנטים, בואו נצא החוצה, בואו נצא להפגין. ואגב, מעל הכל, מהניסיון הקצר שלי בתחום, מושפעים פשוט ממה שקוראים בתקשורת. מה שרואים, מה שבטלוויזיה, מה שקוראים באינטרנט. זה מין אפקט כזה ככה שמזין את עצמו. אנחנו שאלנו שאלה שהתעניין אותך, פרופסור גרינברג. שאלנו, האם אתה חושב שבישראל, למחאה בנושאים לאומיים, במסגרתה יצאו אנשים לרחובות, תהיה השפעה? האם תהיה? האם תהיה השפעה? ואנחנו רואים שפה 31% אומרים שהם בטוחים שתהיה השפעה, ו-39% אומרים שהם חושבים שתהיה השפעה. כלומר, ביחד זה 70%. 70% מינה, לפי הסקר שלך, בנושאים חברתיים, כן. חושבים שבנושאים לאומיים כלליים תהיה השפעה אם אנשים יצאו לרחוב. ולמרות זה לא יוצאים לרחוב. תשמע, בנושאים לאומיים כלליים, ההתגייסות היא התגייסות הפוכה, בעד השלטון. היא לא התגייסות של ביקורת. תחשוב, מתי פעם אחרונה הייתה... תמיד סברה ושתילה הייתה... לא, ברור, ברור. שינוי שיטת הבחירות הייתה הפגנה. מאז שנת 2000, הציבור מתגייס בעיקר לתמוך בממשלה בנושאים לאומיים. מה זה בנושאים לאומיים? בדיקוי אינטיפאדה, בלבנון השנייה. הייתה התגייסות מלאה. אחר כך שמו לב שכנראה המטרות שהציבה הממשלה לא היו בערי ביצוע. אבל תוך כדי, אנשים מתגייסים ותומכים, 2009 בעזה, תומכים. אתה פרופסור גרינברג, מקשר ישירות בין הלחץ החיצוני שישראל נמצאת בו, גם מבחינה ביטחונית, גם מבחינת העולם שלא תמיד תומך בנו, באנדרסטייטמנט אני אומר את כן, זה, כן. לבין החוסר הנכונות לצאת נגד הממשלה? אין מחלוקת בנושאים לאומיים. בנושאים לאומיים, ממרץ עד הקצה השני, כולם מתגייסים בצורה מוחלטת. זאת אומרת, יש איזושהי אמונה שקיימת, שאני חולק עליה מאוד כמובן, שהבונה שלה זה אהוד ברק, שאומרת שאין עם מי לדבר. אם אין עם מי לדבר בנושאים לאומיים, אז אנחנו כולנו לאותו צד. זאת אומרת, בנושאים לאומיים כולם יסכימו שאם היה איזשהו נושא של מחלוקת, אולי אפשר היה להשפיע, אבל כשאין מחלוקת אין גם התגייסות. אולי הוא התכוון כשהוא אמר אין עם מי לדבר במתכל שהוא לא יכול היה לדבר, או שזה... אני חושב שהוא הבין שהוא לא מסוגל לדבר עם אף אחד, אבל זה כבר סיפור אחר. אוקיי, אנחנו לא ניכנס לפוליטיקה. לא, אבל זה פוליטיקה, מה אנחנו מדברים? לא, זה התיאוריה של הפוליטיקה. זה מיתוס לאומי. לא ניכנס לאנשים מסוימים, לא נתייחס לאנשים מסוימים. הבנתי. אוקיי, אנחנו שאלנו גם שאלה נוספת, האם השתתפת פעם בהפגנה או בסוג של מחאה חברתית? בוא נשאל את יובל. תכף נשאל אותו גם כן, אבל התוצאה פה היא מעניינת. יותר מפעם אחת 25%, פעם אחת 11%, ולא השתתפו בכלל 64%. כלומר, רוב מסיבי, שני שליש אומרים, לא השתתפנו בכלל. אתה רואה את עצמך, יובל, מעבר להיותך יושב ראש התאחדות אגודת הסטודנטים באוניברסיטה העברית, יוצא לפעילות גם בנושאים אחרים, כמו ויקי כנפו למשל, שהלכה לצעוד צעדה כמעט לבד, עשתה צעדה ארוכה בנושאים החברתיים. למה זה לא קיים אצלם? קודם כל, אני בהחלט רואה את עצמי עושה את זה גם כי אני באופן אישי מגיע מכיוון פוליטי. הרבה, בחלק לפחות מאגודות סטודנטים בארץ, מי שנמצא באגודות סטודנטים זה חבר'ה מתאים פוליטיים, ולכן יש שם איזושהי אג'נדה שהם גם מאוד...